אז אתה שואל על מה זה ספירת היסוד? מה המשמעות של היסוד שביסוד? יש... מה שאנשים מבינים בפשטות, שזה המקום בגוף האדם, זה דבר אחד. שיש לזה גם כן... אפשר ללמוד מזה הרבה, אבל... בוא נגיד ככה, יש היסוד, יש לו תפקיד שהוא אוסף מכל הגימל קווים. כן. האריזל מסביר שהיסוד נקרא קול, שהוא כולל את כל השפע שמגיע מהספירות שמעליו. וזה מגיע לתוך המלכות, הוא מעביר את השפע למלכות. אז כשאם אנחנו מדברים על יסוד שביסוד, אז פשוט גם היסוד עצמו צריך שיהיה בו את כל הספירות, את כל החלקים. ואם אנחנו זוכים לתקן את היסוד, אז כל העניין הזה של ההמשכה של השפע הוא בעצם תלוי בזה. כן? אז כל אחד מאיתנו הוא גם מבחינה של מלכות שמקבלת מיסוד. כן? זאת אומרת, הצינור שאנחנו מחוברים אליו, של השפע שמגיע אלינו. וגם אנחנו בעצמנו יסוד שאנחנו מעבירים למי שאנחנו מעבירים אליו שפע. אם זה האישה, אם זה ילדים, אם זה חברים, אם זה אנשים שאנחנו מדברים איתם, מאירים להם פנים. כל דבר, כל עניין של השפעה של שפע זה בחינה של יסוד. אז יש בזה שני, אז בעצם בבחינה הזאת, בעניין הזה של התיקון היסוד, יש בזה שני חלקים. דבר אחד זה להתחבר ליסוד שמעלינו. ודבר שני זה לעשות את עצמנו, לעשות את עצמנו ליסוד מתוקן כדי להעביר את השפע, מה שאנחנו מקבלים, להעביר את זה הלאה בצורה של תיקון. וכמובן ש... כשהיסוד לא מתוקן, אז יש שפע שגם מגיע לחיצונים. זה העניין של פגם היסוד. זאת אומרת, כשהיסוד פגום, חס ושלום, לא עלינו, אז מה זה אומר? זה אומר שהשפע שצריך היה להגיע ליעד מסוים, אז במקום זה הוא מגיע למקום שהוא לא צריך להגיע אליו. אז מה שאנחנו בעצם... בתוך העניין הזה של תיקון היסוד, אז יש בזה גם, עוד פעם, יש עניין של בניין של הכלי, ויש בזה גם עניין של הכוונה, של הכיוון, כן? שזה ישפיע לכיוון הנכון, למקום הנכון, כן? אז לכן הצדיק הוא נקרא יסוד, שהוא מכוון למקום הנכון, שהוא לא, אין פספוס שזה נכנס למקומות שזה לא צריך להיכנס אליהם, אלא זה מגיע לאן שזה צריך להגיע. השפע מגיע באופן מתוקן, זך, נקי, טהור, מגיע לכלי שזה המלכות, באופן מתוקן. אז כשאנחנו בספירה של היסוד, ובמיוחד היסוד שביסוד, אז זה הזדמנות בשבילנו להשתדל. אנחנו הרבה עובדים, ערבים, כל פעם שאתה מביא איזה בועל ואיזה, לתת השפע לקליפות? תראה, יש בזה איזשהו עניין, כן? ואתה רואה שיש הרבה כאלה שמאוד משתדלים עבודה עברית וזה וזה וזה, בסדר, יש לזה משמעות, אני לא אומר שלא. כמובן שיש בזה הלכות, כן? כמה צריך... עד איזה הפרש, אבל למעשה זה בדרך כלל לא ככה. יכול להיות שהעבודה של יהודי יהיה גם פי שניים מאשר העבודה של ה... בדרך כלל אין דברים כאלה. אני לא יודע, סתם אני אומר, נגיד, אבל בכל אופן צריך ל... זה לא ש... אני לא אומר ששם זה... גם הם יודעים את השטות הזאת, זה לא שטות בשבילה, הם משחקים על זה. בסדר. בכל אופן, שורה התחתונה,
צריך לדעת איך להתנהג בעניינים האלה של הפרנסה ועניינים של הנהלת החשבונות, כל אחד עם החשבונות שלו. אבל בוא נגיד ככה, במקרה כזה שיש איזשהו צורך ויש היתר הלכתי לעבוד עם גויים, מאיזשהו סיבה, לא משנה עכשיו למה זה. אז אפשר להגיד שזה כמו, כן, עניין כזה של מים אחרונים, או סעיר של ראש חודש, שצריך לתת חלק לחיצונים, בשביל לעלות ממתנית צצות. חצי מסכורת שלו, זה יכול להיות. לא משנה, בסדר, בשבילו, זה לא משנה, זה שבשבילו זה כל החיות שלו, זה עניין אחר. בשבילך, מה זה? זה לא השאלה בשבילו, השאלה בשבילך. ואם זה בשבילך הוצאה גדולה. בסדר, הנקודה היא זה לא כמה זה בתוך כמה אחוז זה מתוך מה שיש לך בבנק, זה לא השאלה. הנקודה היא זה לא הנקודה, אני לא מדבר עכשיו על כסף, אני מדבר מבחינה של כוונה. הכוונה של שעיר של ראש חודש, זה עניין של נותנים חיות לקליפה כדי לעלות ממנה את הניצוצות. אז סתם דוגמה, נגיד עכשיו אתה צריך ארון לבית, כן? ואתה עכשיו הלכת לנגריה של ערבי ואתה רואה שזה חצי מחיר, אתה החלטת להזמין ממנו. זה הבדל יותר מאשר 20%, אתה מזמין ממנו. בסדר. אז כשאתה נותן לו את הכסף, אתה יכול לכוון, שזה כביכול, כמו עניין של סעיר של ראש חודש, שאתה מחיה את הקליפה, ועל ידי זה אתה מעלה משם את הניצוצות, מה זה הניצוצות? יכול, זה הארון הזה שקנית ממנו. אבל אם אני הולך למקום, נגיד יש מקום יהודי ומקום ערבי, המחיר הוא אותו מחיר. אפילו יכול להיות הערבי קצת יותר יקר, אבל הערבי עושה עבודה יותר טובה. אני יכול ללכת לערבי? כן. אם זה עבודה יותר טובה, אם יש לך סיבה שאתה צריך דווקא ללכת אליו, לא משנה מאיזה סיבה, יש לזה יותר. אם אתה יכול לקחת, אם זה אין הבדל בשבילך, ואתה יכול לעזור לאח שלך יהודי, ואתה לא עושה את זה, אז זה בעיה. חי הכי חי מח. אבל אם אתה לא יכול, בגלל שאתה צריך דווקא את הערבי מאיזושהי סיבה. אני אראה לך. כן, זה תלוי במציאות, זה כל מקרה לגופו, אבל אני אומר, מתי שיש כזה עניין, אז מה שאתה קיבלת ממנו, העבודה, השירות, המוצר, לא משנה מה זה, אז זה כביכול הניצוצות שעולים מהקליפה. אחת, יכול להיות קטנה, בקיצור, שאלה אחת קודם כל זה איך אני יודע שבעצם אני מקבל שפע מהיסוד ולא מהחסד ולא מה... כשאני מקבל, זאת אומרת שפע, לא מהחסד ולא מהגבורה או וכו'. כל ספירה אחרת, לא רק היסוד משפיע, גם שאר הדברים. כל הספירות משפיעות דרך היסוד. כל השפע עובר דרך הישראל. גם כשהבן משפיע על האישה, לא משנה, או שאני משפיע על הילדים שלי או כל וכולי, אני יכול להשפיע דרך כאילו חסד, לא דווקא דרך יסוד. גם החסד, כשהוא עובר, הוא עובר דרך היסוד. אוקיי, הבנתי. עכשיו, אמרת לי, צריך לבנות את הכלי, איך בונים את הכלי של היסוד? בסדר, זה לא דבר קל שזה תשובה אחת, תשובה אחת שבזה אתה סגרת את העניין. יש בזה הרבה דברים. אני אמרתי לכם פעם שהרב איתמר פרלמן אמר לי שכל עניין של הבנייה של הכלים זה על ידי לימוד ושמירת ההלכה. מידות. שאנחנו לומדים הלכה ושומרים הלכה, יש בזה עניין של בניין הכלים. אני לא אומר שזה רק זה, בזה אתה סגרת את העניין, אבל זה חלק מאוד מאוד משמעותי. כן, נכון, הלכה כולל בתוך את כל העניינים גם, כן, הלכה של לשון הרע זה גם כן הלכה. הלכה של שמירת המחשבה זה גם כן הלכה. צריך, כמה שאנחנו זוכים יותר ללמוד ולשמור את ההלכה, אז יש לזה צד של בניין הכלים. זה דבר אחד. אז לכן העיקר של מה שאני מלמד באופן כללי זה קבלה והלכה. כי זה המסורת שלי בעניין. שולחן ארוך. כן, יש לי שיעור של שולחן ארוך, אני אשתדל פעם ביום ללמד שולחן ארוך. באיזה שעות? כרגע זה בין 4-5. בוא נעבור ליסוד שביסוד. כן. לא, אז אני אמרתי כבר, בתוך זה הכנסתי את היסוד שביסוד. לא, לרמח"ל. מבחינה של הרמח"ל, בעזרת השם. טוב. אז נעצור פה? נעצור פה. ברוך ה' אלוהינו, אמן ואמן.